שלום לכל האורחים. קודם כל תודה שבאתם. אני רוצה להגיד תודה לאמא ואבא שלי שיושבים שם ביחד בקהל ומחייכים, למרות שבחיים הם לא באמת ביחד. אמא, אמא, תפסיקי לבכות, את עושה לי פדיחות. האמת היא שעד לפני חודש לא חשבתי שאני בכלל אעשה בר מצווה. בעצם מה שרציתי להגיד לכם זה שביניכם יש עוד ילד שלמרות שהוא כבר עבר את הגיל מזמן, הוא לא עשה בר מצווה. וזה לא בגלל שהוא לא רצה, הוא מאוד רצה, הוא פשוט לא יכול היה. הבטיחו לו מסיבה גדולה עם הרבה אורחים ומתנות, אבל לא היה מי שיקיים את ההבטחה. אז אני חשבתי שאם כבר אני עושה את הבר מצווה שלי, אז זה רק איתו. אני רוצה להזמין את הילד הזה עכשיו לכאן. מוניש בלומנטל, סבא שלי! סבא! היום זה הבר מצווה שלך. תודה רבה לך. בעוד שבועיים אני בן 78, הוא עושה לי בר מצווה. טוב, אבל מי יודע, אולי בכל זאת למדתי היום שני דברים חשובים. קודם כל, כל חיי עוד לפניי. הרי הוא עשה אותי בן 13, לא? שני, הצלחתי להכיר טוב טוב את הנכד שלי. אוי, איזה נכד יש לי! סבא, כל הבנות של הכיתה מסתכלות עליי. הבנות של הכיתה מסתכלות עליי.